Parashat Bereshit is dedicated in honor of Ezra Levi for his upcoming bar mitzvah. Aliyat Rishon. Amen. Bereshit bara Elohim et ha-shamayim ve'et ha-ares ve'ha-ares hayta tohu v'bohu v'choshech al pene tehom ve'ruach Elohim merachefet al pene ha-mayim. ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור וירא אלוהים את האור כי טוב ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך ויקרא אלוהים לאור יום ולחושך קרא לילה ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד ויאמר אלוהים יהי רקיע בתוך המים ויהי מבדיל בין מים למים ויעש אלוהים את הרקיע ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע ובין המים אשר מעל לרקיע ויכן ויקרא אלוהים לרקיע שמיים ויהי ערב ויהי בוקר יום שני ויאמר אלוהים יקבעו המים מתחת השמיים אל מקום אחד ותראה היבשה ויכן ויקרא אלוהים ליבשה ארץ ולמקווה המים קרא ימים וירא אלוהים כי טוב ויאמר אלוהים תדשא הארץ דשא עשה מזריע זרע עש פרי עושה פרי למינו אשר זרעו בו על הארץ ויכן ותושא הארץ דשא עשה מזריע זרע למינהו ועש עושה פרי אשר זרעו בו למינהו וירא אלוהים כי טוב ויהי ערב ויהי בוקר יום שלישי ויאמר אלוהים יהי מאורות ברקיע השמיים להבדיל בין היום ובין הלילה והיו לאותות ולמועדים ולימים ושנים והיו למורות בקיע השמיים להאיר על הארץ ויכן ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים את המאור הגדול למשלת היום ואת המאור הקטון למשלת הלילה ואת הכוכבים ויתן אותם אלוהים ברקיע השמיים והאיר על הארץ ולמשול ביום ובלילה ולהבדיל בין האור ובין החושך וירא אלוהים כי טוב ויהי ערב ויהי בוקר יום רביעי ויאמר אלוהים ישרסו המים שירס נפש חיה ועוף יעופף על הארץ על פני רקיע השמיים ויברא אלוהים את התנינים הגדולים ואת כל נפש החיה הרומסת אשר שרסו המים למיניהם ואת כל עוף כנף למיניהו וירא אלוהים כי טוב ויברך אותם אלוהים לאמור פרו ורבו ומלאו את המים בימים והעוף ירא בארץ ויהי ערב ויהי בוקר יום חמישי ויאמר אלוהים תושא הארץ נפש חיה למינה בהמה ורמז וחייתו ארץ למינה ויכן ויעש אלוהים
את חייו הארץ למינה, ואת הבהמה למינה, ואת כל רמס האדמה למינהו, וירא אלוהים כי טוב. ויאמר אלוהים נעשה אדם בצלמנו וכדמותנו, וירדו בדגת הים ובעוף השמיים ובבהמה ובכל הארץ ובכל הרמס הרומס על הארץ. ויברא אלוהים את האדם בצלמו בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. ויברך אותם אלוהים ויאמר להם אלוהים פרו ורבו מלאו את הארץ וכבשוה ורדו בדגת הים ובעוף השמיים ובכל חיה הרומסת על הארץ. ויאמר אלוהים הנה נתתי לכם את כל עשב זורע זרע אשר על פני כל הארץ ואת כל העץ אשר בופר יעץ זורע זרע לכם יהיה לאכלה ולכל חיית הארץ ולכל עוף השמיים ולכל רומס על הארץ אשר בו נפש חיה את כל ירק עשב לאוכלה. ויהי כן. וירא אלוהים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד. ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי. ויכלו השמיים והארץ וכל צבאם. ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. וישבות ביום השביעי כל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי וקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות.